נרד כמה שניות על הברכיים, אם אתה מוכן, וניקח אותך עם הכוכב של תום קרוז. די, אחי, זה מה זה פרובינציאלי? תום קרוז, אמא שלי אמרה לי תמיד שאני מדמר על שתי טיפות מים. לא, באמת, בוא, כמה שניות על הברכיים, שיהיו לנו אותך עם כל הכוכבים מאחורה. אחי, זה מה זה ישן כבר? מה זה ישן? עזוב. בוא. אז אתה יודע מה, רק בוא שנייה נדבר על זה, בסדר? טוב. שאלה, תוריד את המשקפיים. אורן, אתה רץ? רץ. אוקיי. יהודה, מה אתה אומר? יש סיכוי שעוד כמה שנים בסוף נראה כוכב של ג'ודה לוי פה על המדרכה הזאת? לא. לא נראה לי, לא. מה, למה לא? היה לך תפקיד גדול בחוק וסדר. תפקיד בווסט וולד. אתה הולך לשחק עם חוויאר ברדם, שזה פחות או יותר השחקן שאני הכי אוהב בעולם. זה יותר ממה שרוב הישראלים שחיים פה כבר שנים השיגו. חוץ מיגאל גדות, כמובן. תשמע, אני לא באתי לפה בשביל להתחרות באף אחד, ואני לא באתי לפה גם בשביל לקבל הכרה. אז מה, בשביל הכסף? ממש לא, זה ממש לא מעניין אותי. מעניין אותי, אתה יודע, לעבוד ולהרוויח כסף בשביל זה, כן. אבל תשמע, פה משחק זה מקצוע. זה לא כמו בארץ שכדי להתפרנס, אתה צריך לעשות מיליון דברים אחרים שלא קשורים למשחק. פה מתייחסים למקצוע הזה בכבוד. מה, בארץ לא התייחסו לך בכבוד? זה לא כבוד אפילו, אני אומר, איך אני אסביר לך את זה? זה ריספקט. ריספקט, אין מילה כזאת אפילו בעברית. זה ריספקט. ריספקט למה אתה זקוק כדי לעשות את האומנות שלך כמו שצריך. למה? למה אתה זקוק כדי לעשות את האומנות שלך כמו שצריך? אז אני אגיד לך למה, אני לא זקוק. אוקיי. אני לא זקוק כשמביאים אותי לסט ב-5 בבוקר ואנחנו מתחילים לצלם רק ב-11. ואני לא זקוק כשאני עושה סצנה ולראות את הבומן, לא יש לי מסטיק מול הפרצוף, וגם בסוף הסצנה הוא אומר לי מה הוא חושב על הטייק. מה, ככה זה בארץ? זה נשמע ממש פדיחה. כן, אתה אמרת את זה, אבל כן, ככה זה. וואלה. כאן גם מי שיש לו את הג'וב הכי קטן, אף אחד לא מתלונן. אף אחד לא רוצה ללכת הביתה מוקדם. אין דבר כזה לבקש פה שקט על הסט. זו המצאה הישראלית שקט על הסט. כאן יש לך דממה על הסט, אתה מבין? ולא רק שהבומן לא ילעס לך מסטיק מול הפרצוף, הוא לא ינשום לידך כדי שחס וחלילה הוא לא יבלבל אותך באמצע טייק. וואלה, מה אתה אומר? הבנת? אוקיי. תוציא את המסטיק. לא, נו, מפגרים, אנחנו סתם מדברים עכשיו. זה לא המסטיק, זה המסטיק כמטאפורה. נו, תחזיר את המסטיק. זרקתי אותו. אחי, למה אתה זורק? תסתכל על איזה נקי פה. לא זורקים פה על הרצפה.